אתה רואה מה שלך? סך כחול. בדיוק. איזה טלוויזיה זאת? באיזה סוג? טלוויזיה מסוג AXON. על הטלוויזיה צריך להיות כפתור AV. AV, כן, אני לחצתי על הכפר עליק, הוא מראה לי עוד הפעם שירת כחול, לא עובד כפר עליק, מה עושים? תלחץ עוד פעם. עוד הפעם, רגע, כפר עליק, בדיוק לחצתי. אתה איתי כפר עליק ענה? מה? לחצתי עוד הפעם. כן, כן, תלחץ מספר פתיח עד שתהיה תמונה. הנה, ערוץ 22 כפר עליק ענה, איך זה? קוסם אתה כפר עליק ענה, אני קודם לא יכול לראות תחנות כפר עליק. אוקיי, אבל כרגע יש תמונה? כן, יש אבל ערוץ 22 ובממיר כתוב ערוץ 3 כפר עליק ענה, אולי הממיר מקולקל? לא, ממיר לא מקולקל. אז מה כפר עליק ענה, מה הטלוויזיה מקולקלת? זה בגלל התכנאים שלכם, אמרתי לכם כבר. תגיד לי, מה צבע הכבל שמחבר אותך בין אמיר לטלוויזיה? צבע הכבל כפר עליק, לא יודע, הוא צבעוני כפר עליק ענה, אני יודע, יש לו צבע כתום, צהוב, ירוק, ורוד, כל הצבעים כפר עליק, כל צבעי הקשת, בסך הכל ניקח קשת בענן כפר עליק ענה. אוקיי, אבל תגיד לי מה צבע הכבל? קוראים לו 21 פינים כפר עליק ענה. קוראים לו 21 פינים, תגיד לו נעים מאוד. נעים מאוד כפר עליק ענה, אני דוד. טוב, תחזק את הכבל הזה בבקשה. לחזק אותו כפר עליק ענה. כן. חיזקתי. חיזקת אותו? כן, הכי חזק שלי כפר עליק ענה. מצוין. כן, מצוין. אוקיי, ממיר, מה מראה לך? איזה מספר? 3 כפר עליק ענה. אוקיי. תלחץ על הכפתור AV עד שתראה תמונה של ערוץ 3. TV ככה כפר... AV. AV כפר עליק, תעשה ככה AV כפר עליק ענה. לוחצים, הנה עוד לא... לחיצה, תלחץ, אל תתעצל, תלחץ. אין, לא עובד כפר עליק ענה, אמר לי AV 1, AV 2 ופח חופץ לערוץ 22. הוא חייב להראות. אני אומר לך, תבוא תבדוק את זה בעצמך כפר עליק ענה, למה אתה חושב שאני מסתלבט עליך? לא, מה פתאום? אז מה? עכשיו איך אני אשן בלי טלוויזיה כפר עליק ענה, אני בלי האח הקטן לא נרדם. עוד פעם, יש איזושהי בעיה בטלוויזיה, אם אתה כרגע לא מוצא... אז זה הטכנאי שלכם, זה לא הטלוויזיה כפר עליק ענה. רגע, אולי בשלט של הטלוויזיה נוכל לעזור? כן, אותו דבר, AV. רגע, בשלט? בשלט. דקה נקרא לו ישראל! הנה, תלחץ AV כפר עליק, תלחץ. אין, לא עובד כפר עליק ענה. אנחנו עושים הלילה בלי הטלוויזיה גדוד חינטו, אשתי כל הלילה מפליצה, אני רואה טלוויזיה בשביל להתפטר מעמלות שלי, רק כפר עליק ענה. טוב, דוד, אתה אמרת ראש שגם שחרר. איך אתה עומד לשירותי כפר עליק ענה? אני רוצה שתעמוד לשירותי, ניתק לי בפנים, זרוק לי בלי טוקס, קח אותך אלוהים אמן ים זרוק.